האיש על הבר הוא אלכס לובנוב. הוא בן 32, מנהל הבר במסיבת הנובה. עוד מעט יהפוך לפוסטר. אבל כשהווידאו הזה מצולם, יש לו חיים ואישה וילד בן 1.5 שנה ועוד אחד בדרך. ובעוד שעתיים תתחיל כאן מסיבה גדולה, ואלכס בסידורים אחרונים. בבוקר הוא יחטף לעזה. הוא ישרוד שם כמעט 11 חודשים, וירצח במנהרה ברפיח. אפשר לראות אותם כאן, בתמונות אחרונות שלא נחשפו עדיין. תמונות אחרונות של חופש. תמונות של אנשים צעירים שעוד רגע חייהם יחטפו מהם. זה מה שצילמו מצלמות האבטחה בנובה. סרקנו עשרות שעות של צילומים. בעיקר חיפשנו את פניהם של החטופים. כל כך טוב אנחנו מכירים אותם בינתיים. כל כך חשוב שכל מי שמבקש להשכיח אותם יביט בתמונות האלה, שצולמו רגע לפני שירד החושך. הנה פניהם של מי שעדיין אפשר להציל. מצלמות האבטחה של מסיבת הנובה מתחילות לצלם בחצות. המצלמה של קופות הכניסה, המצלמות שממוקמות משני צידיו של הבר הראשי, זו שפונה לרחבת הריקודים המרכזית, ואלה שמצלמות את הברים הקטנים. במכנסיים ורודים, רומי גונן מגיעה למסיבה עם חברתה גאיה חליפה. הנה היא כאן בתור לקופות, ועל פניה חולפים נועה ארגמני ובן זוגה אבינתן אור. הם לא מכירים. בעוד כמה שעות גורלה מצטלב. הבליינים מתחילים לטפטף פנימה. אלו הם אביתר דוד וגיא גלבוע דלל. בגיל 1.5 שנה הם למדו יחד ללכת, ומאז הם לא נפרדים. וזה אלון אוהל עם חברתו איילת ארנין. הם עשו את כל הדרך מהגליל למסיבה בחניון רעים. אלוני, כבול בשלשלאות כל התקופה. אני חושבת, הייתה אימא אחת שהייתה מסוגלת להכיל את זה, שהבן שלה רעב לאוכל, וכבול עם שרשרות במשך כל כך הרבה ימים. איך היא הייתה יכולה אפילו לישון בלילה? שני לוק שמגיעה עכשיו לבר היא דמות מוכרת בקהילת הטרנס. לפני שבוע היא חזרה ממקסיקו עם בן הזוג של האוריון. קודם כל, התמונה הזו שהיא נחטפת לתוך עזה, זו תמונה שכולם ראו. בתור אבא אתם בטח מבינים איך זה לראות כזו תמונה, זה קשה מאוד. ובערך אחרי 3 שבועות הגיעו אלינו מהצבא, ואמרו לנו, תראו, היא מתה. ואז אני אמרתי, ברוך השם, לפחות אני יודע. תחשבו שעד היום יש אנשים שם במנהרות שהם לא יודעים מה קורה עם הילדים שלהם, שזה טירוף, שזה דבר משוגע. זה אמור היה להיות הלילה שלה. מורן סטלה ינאי הגיעה בפעם הראשונה לנובה,
כדי למכור את התכשיטים שהיא מעצבת. אלכס לובנוב מכין לה משהו לשתות, ולרגע אחד, למרות הרעש שמסביב, שני זרים גמורים מוצאים את עצמם מדברים. הם לא יכולים לנחש שבעוד כמה שעות שניהם ילקחו אל השבי בעזה, ושרק מורן תחזור משם בחיים. שמי לובנוב אלכסנדר, בן 32 מאשקלון. ב7 לאוקטובר נחטפתי במסיבה בחניון רעים בזמן עבודתי. אנחנו מוחזקים בתנאים מאוד מאוד קשים. אין דברים בסיסיים כמו מים, אוכל, חשמל, היגיינה. כל הזמן יש הפצצות. משפחה שלי, מיכל, תום, אמא, אבא, אנטון, תישארו חזקים ומאוחדים. קצת אחרי 3:30 לפנות בוקר, נפתחת רחבת הריקודים הגדולה. ובדקות האלה על הבר, אורי דנינו מירושלים. בבוקר הוא יספיק לברוח בזמן, אבל אז יסתובב לאחור, כדי לחלץ את עומר שם טוב ואת האחים איתי ומאיה רגב שהכיר במסיבה. עכשיו הם כבר בבית. שלום לרב אלחנן דנינו, אבא של אורי. אבא של אורי שחגג אתמול 26. אתמול מלאו לו 26 שנים, אבל חגגנו אותם בהר הרצל. אני פשוט מזדעזע איך מנהיגי המדינה לא רצים להציל את כל מי שנשאר שם. והנה מי שעוד נשאר שם, רום ברסלבסקי מצוות האבטחה. המשפחה שלו לא ידעה מה עלה בגורלו, עד שבחודש האחרון הגיע עוד חיים. זה רום. זה הילד הזה עם הלב הטוב, עם העיניים הטובות. חטופים אומרים שיש שם איזה רדיו קטן שהם הצליחו לשמוע. אם אתה שומע אותי, רום, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מתגעגעים אליך. שתדע שאנחנו לא נוותר לא עליך ולא על שאר החטופים עד שתחזרו לבית. זו מפל אדם עם בן הזוג רועי. רק לפני 3 שבועות הם עברו לגור ביחד. זאת אחותי מפל. זאת אישה בשקית. אחותי היפה, הצעירה, טובת הלב, עם עתיד מזהיר לפניה, והיא בשקית. ואני רוצה לדעת מה קרה לה, ואני אגלה מה קרה לה, ואתם לא תצליחו להתחמק מהאמת, למרות שאתם ממש מנסים. במרכז הרחבה, סגב קלפון מדימונה. בן 27, חטוף בעזה. אני לא יכול להישאר אדיש. אני נלחם על הילד שלי. אני רוצה לומר לו שהוא חייב להחזיק מעמד. תמשיך להיות חזק. תסתכל למעלה. תרים את הראש, תבקש מבורא עולם. תתחנן על נפשך. התנאים מאוד קשים, אבל תחזיק מעמד. שש ורבע בבוקר. השמש עולה והצבעים משתנים. זה רגע השיא של כל מסיבת טרנס. הנה כאן הרש גולדברג פולין מפלס את דרכו למרכז הרחבה. הוא לא יודע שזה יהיה הריקוד האחרון. Hirsch was found in this airless, completely pitch black tunnel. He had a bullet wound coming out of the top of his head. Beautiful 24-year-old Eden Yerushalmi's head
was on his lap. השעה היא 6:25. עידן שטיבי מגני תקווה מגיע לצלם במסיבה. הוא נכנס בשערי הנובה 5 דקות לפני שהמוזיקה תעצר. בוקר אני קם מוקדם להכין לך את הבוקר, מסדר לך את התיק על הגב, את הדלת פותח, הרוח פורצת פנימה דרך עיניך הגדולות. אחרי שכולם נמלטו, אלקנה בוחבוט מצוות ההפקה של הנובה עושה את הדרך ההפוכה וחוזר פנימה כדי לעזור לאלה שנשארו. לבן שלי יש לו פה ילד שמחכה ושואל כל יום מתי אבא יחזור. חיים של אמא, אני רק רוצה להגיד לך, אתה חוזר, אנחנו מחכים לך בבית. לליבי מבקש, תהיה נשמע, תהיה אהוב וקרוב, ותמיד תלך בשדות של אמת, בשדות של שמחה ויופי. השעה היא אחרי 8 בבוקר. במתחם הנובה כבר נשמעים קולות הירי של חמאס. איתן מור, בר קופרשטיין ורום ברסלבסקי המאבטחים עולים על רכב הגולף כדי לסרוק ולוודא אם יש עוד מישהו שצריך עזרה. שלושתם עדיין בעזה. הם רקדו עד שירד החושך. אפשר לדבר על 364 ישראלים שנרצחו שם בנובה. צריך להזכיר את 6 שאפשר היה להציל וכבר לא יחזרו, את הירש ואלמוג ואלכס ועדן ואורי וגם את קרמל גת. אבל חשוב לדבר על אלה שעדיין אפשר להציל. 11 מחטופי הנובה עדיין חיים בשבי בעזה. אותם עוד אפשר להחזיר הביתה. זהו זה, אנחנו סיימנו את השידור שלנו לערב, אנחנו נתראה כאן אחרי חג הפסח, שיהיה למרות הכל, אולי, בכל זאת. חג שמח, לילה טוב, להתראות. השידור שלכם, ירון ועינב. תודה רבה, אילנה. מיד אחרי התיעודים של ליל מסיבת הנובה שחשפתם כאן עכשיו, נדבר עם רבקה בוחבוט, אשתו של אלקנה, על התמונות שלו שבאמת באמת מרגישות כמו מימים אחרים.